שמי נילי פורטוגלי, אני ארכיטקטית שעוסקת גם בתיאוריה וגם בפרקטיקה. אני בונה למעלה מ-30 שנה כאן בארץ ומלמדת בפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים בטכניון. במשך הרבה שנים לימדתי גם בבצלאל. מאז שהתחלתי להתעסק, שאני זוכרת עצמי עוסקת בארכיטקטורה, תמיד הבנתי שמאחורי אותה אדריכלות שמייצרת בנו איזושהי חוויה רגשית עמוקה, אדריכלות שיש בה משמעות לאורך זמן, זאת שעומדת במבחן הזמן, מאחורי הדבר הזה יש קודים ויש אמת. האדם חייב להיות כערך מרכזי ביצירה. עכשיו אם תקחי לדוגמה את הבניין מגורים שאני תכננתי בחוב השומר, בתוך מתחם נחלת בנימין בתל אביב, כל הרצון שלי היה ליצור באמת איזושהי סביבה ידידותית, שבן אדם, מהרגע שהוא נכנס הביתה, ואולי קודם לכן, שהוא הולך ברחוב והוא רואה את הבית שלו, זה משהו שהוא רוצה להזדהות איתו, שהוא יכול להתחבר אליו. ברגע שאתה נותן למישהו סביבה שנעים לו להיות בסביבה, שבאמת מייצרת איזושהי חוויה אנושית אמיתית, הוא ממשיך את זה אחר כך. אנחנו נמצאים כאן בבית מגורים שתכננתי בשכונת בקה בירושלים. הדפוס שהוא מאוד אופייני, הייתי אומרת, לבנייה כאן, הוא הנושא של החצר והשער. אנחנו נכנסים לחצר, החצר היא אזור מעבר. זה איזשהו תווך שמוביל אותך מהציבורי לפרטי. אנחנו נכנסים לתוך הבית הזה דרך דלת כניסה, שהיא גם מאופיינת באיתורים אחרים, בשפה אחרת. כשבן אדם בא הוא יודע שזאת הכניסה הראשית לבית. בניגוד לדירות שאנחנו מכירים היום ולבתים, יש הגדרה מאוד ברורה בבית הזה, בין חלל המגורים, כמו שאמרתי, הול הכניסה, חדר האוכל, המטבח. וההגדרה יכולה לעשות באמצעים מאוד פשוטים ומינימליים, אבל נותנת את התחושה שאתה נמצא באותו מקום, באותו הרגע. מחלל לחלל ישנו שער. שער פתוח, אבל שבעצם עשוי מפשוט עיבוי של הפתח שדרכו אנחנו עוברים ממקום למקום. אין הפרדה בין הבית ובין החוץ והמרחב אפילו הציבורי היותר רחוק. הכל זה איזושהי מערכת המשכית אחת. אחד נגזר מהשני, אחד ניזון מהשני, אחד יוצר ובונה את השני. זה איזושהי מערכת אחת כמו גוף האדם. צריך להבין שאדריכלות זה לא רק קורת גג. יש לנו אחריות חשובה לסביבה הפיזית והאנושית שבה אנחנו חיים לאורך זמן רב. ואחת הסיבות שכתבתי את הספר הזה הוא מעבר לתיעוד של 30 שנות עבודה, זה אם בסיכומו של דבר, והספר מיועד לקהל הרחב, יקרא את הספר ובסיכומו של דבר ילך ברחוב ויגיד אולי אפשר לעשות אחרת, אני חושבת שנתתי את התרומה שלי בסך הכל לעולם שבו אנחנו חיים.